לצלם באותו מידה, ואתה לא יודע ללכת קודם. ראיתי למה, לא יודעים מה לעשות. ראיתי כאילו חייב להמציא, הרגשתי שאני חייב להמציא את זה. אבל למה, נו, אז אוקיי, יש לך תשובה לשאלה שלך? אני לא מבינה, אחלה. יש לך תשובה לשאלה שלך? אני שואל, אני חושב. טוב, בוא אני אסביר מה עבר לו במוח. הוא אומר כזה דבר, הוא הגיע למצב של שני דברים שלכאורה נראים אותו דבר, ואף על פי כן הוא חווה קונפליקט רציני, הוא לא יודע מה לבחור. אבל אם זה אותו דבר, יש לי קונפליקט רציני. תשובה, הקונפליקט הוא נובע מכמה אתה מחפש את המוחלט. אם אתה מסתפק בדבר יחסי, אתה אומר, אני לא מצפה להיות שבע רצון באופן מוחלט. מקובל להיות שבע רצון באופן יחסי. אז במקרה כזה, זה לא קריטי לך מה בחרת, גם אם זה לא אותו דבר, כל שכן שזה אותו דבר. אבל אם לדוגמה, אני מראה לך שני דפים. אומר לך, איזה דף אתה רוצה? עכשיו, לכאורה, אתה אומר, מה זה משנה? אבל אם אתה בלב שלך תתחבר למקום שאומר, אני לא מחליט, עד שאני לא בטוח באופן מוחלט מה יותר טוב. אפילו בין שני הדברים האלה אתה חושב מצוקה מה להחליט. זאת אומרת, זה ביחס לרף של רמת הוודאות שרצית להגיע ביחס להחלטה. זאת אומרת, אם אתה תגיד, מה זה משנה, תביא דף. אוקיי, אבל תגיד, לא, אני עכשיו רוצה לבחור דף, ושאני אהיה בטוח באופן מוחלט מה הדף היותר טוב. אז גם אם נראים לך אותו דבר, אתה במצוקה. עכשיו, למה המצוקה נוצרה מזה שמירים אותו דבר? כי באופן יחסי, כי אם נגיד לך דף מקומן, נגיד איזה דף אתה רוצה לכתוב? אני רוצה לכתוב בגדול יותר. בגלל שאני אומר לך אותו דבר, אז זה היה לך יותר קשה לדעת מי, היה לך יותר קשה להכריע מה יותר טוב. ולכן היית במצוקה יותר גדולה. עכשיו, אם היית מסתפק ביחסי, מה אכפת לי עם אותו דבר? אבל מאחר שאתה משכת את עצמך למוחלט, והם נראו אותו דבר, אז היה לך קשה ליצור פער ביניהם. נכון. כאילו אתה אמרת, אני רוצה, אני חייב למצוא פה הבדל. בלי הבדל לא מחליט. לא יכול להכין בלי הבדל. זה די ספונטני כזה, זה לא משהו שתכננת אותו. אני מסביר עוד פעם. הרגשתי רע, פירושו, הייתי בקונפליקט. נכון. קונפליקט מול חוויית בחירה. עכשיו, הם נראים אותו דבר, החיסרון לא יודע מה לבחור, לא יודע מה יותר טוב. עכשיו, אם זה היה אחד, לא הייתה שאלה מה לבחור. אבל אם זה שתיים, והם נראים אותו דבר, אז באופן יחסי, הרבה יותר קל לבחור. אבל אם אתה אומר, לא, אני רוצה ודאות מוחלטת, אז פה, עכשיו, אתה לא באמת רצית ודאות מוחלטת, כי בסוף בחרת משהו. אבל אם היית רוצה... אבל הרגשתי שאני חייב להמציא זה... אז אם היית רוצה מוחלט, גם לא היית בוחר בסוף, היית במצב אחר. אבל אתה באופן יחסי, רצית חוויית יותר מוחלט. אז אם זה היה ככה, אז באופן יחסי יש משהו שיותר קרוב לבאופן מוחלט אני רוצה את זה. אבל אם זה ככה, אז הרבה יותר קשה להחליט שאתה רוצה את זה יותר מוחלט. זאת אומרת, אם הוא היה אומר, אני רוצה לדעת באופן מוחלט מה לבחור, הוא בכל מקרה היה נתקע. אם הוא היה בכלל מתחבר למוחלט, בכלל היה לו שום שאלה. הוא היה רואה שבאופן מוחלט זה אותו דבר בכלל. אבל באופן יחסי, הוא רצה להגיע להחלטה שיהיה שלם איתה בצורה מאוד חזקה. ואז, אם זה המקרה, אז באופן יחסי, מאוד קל להגיע להחלטה שתשלם איתה בעוצמה X. אבל לאחר שזה היה המקרה, ואתה אמרת, אני רוצה להחליט רק אם יש לי ודאות של 80%, לא של 51%, לא, אני צריך 80%. אז פה אתה במצוקה, כי איך אני יכול להחליט? אני פה 80%. עכשיו, אם זה היה רק אחד, לא הייתה שאלה. אבל אתה לא באמת חווית איזה אחד, חווית שזה דומה מאוד, דומה מאוד, ובלב שלך אתה אמרת, ואולי זה לא באמת אותו דבר, אז אולי אני מפספס משהו, ואני רוצה להיות ודאי לי. הבנו? רגע. כן. הוא, תביע. לא, בנושא...